רמי, אנחנו בירושלים. את הערב הזה הזמין אותנו רבי מותאדה. רבי הזמין אותנו לערב הזה. רחבת הכותל 2013. Amen.
נשמע ממנו שני דברי התעוררות, ואחר כך אנחנו נשאג כולנו כמו הקדוש ברוך הוא שאוג ישאג על נבאו. אנחנו נשאג בכל הכוח במסירות מה שאפשר, בתפילה שהקדוש ברוך הוא ירחם על עם ישראל. מורי ורבותיי, ברשות הרב שמואל הגאון, הרב שמואל אליהו שליטה והרבנים, הקהל הקדוש, לפני 7 שנים עמד חברי, מפקדי, רועי קליין, השם ייקום דמו, זיכרונו לברכה, עמד מול התופת, מול האש, שאג, שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד, וקפץ על הרימון והציל בגופו את חבריי, את לוחמיי ומפקדיי, הציל את חייהם. אנחנו הולכים להגיד שמע ישראל בזכות המסירות נפש של רועי ושל כל הלוחמים וכל היהודים שמסרו את נפשם לאורך השנים. אנחנו נתחזק ונמשיך קדימה ולומר שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. שמע ישראל אדוני
אדוני הוא האלוהים. צרת המובגלות המונים ואומרים אדוני או האלוהים, אדוני או האלוהים, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני, נשא לי חוק, לא חן לבבות.
הגבאי שלנו, מר אבנר, רב אנסארי, אנחנו כולנו, זה החזן הראשי שלנו. יש בעיה פה. אנחנו נמצאים בכותל המערבי, ביציאה. כן, בבקשה, גברת. פה כל... פה מדבר יוסי דיסק. בואו, רבותיי. תבואו כל שנה לכותל המערבי, לסליחות. ושיהיה לכם רק טוב. אמן, אמן, שדו ביסול, שדו סיסול, ג'לזול. רגע, הוא עלה או ירד? רגע, אני רוצה להבין. הבנתי, את שומעת, דיברתי עם... עוד מעט רבי מתעלף. תראו את רבי, שותה מים, שיהיה בריא. כל הכבוד לרבי. איפה? חצי אוטובוס. רבי, איפה? אני שעתיים.